שלום רב. אנחנו נתקלים בחוסר הבנה מוחלט בכל הנוגע למה שמתרחש. למה החוסר הבנה המוחלט הזה מתרחש וקורה? למה כולם, כמו שאומרים, כעיוורים וחירשים? כי כולם לא מתעסקים בזה בכלל בשוטף. אף אחד פה אצלנו בארץ ישראל לא לומד נבואה וחזון. הם לומדים הכל מהכל, רק לא תורת משה וישראל. זאת אומרת, אם חשבנו שרבנים בישראל מקובלים, גאונים, הגדולים, האלה החשובים, שהם יודעים תורה בעל פה, הם לא יודעים אפילו פרק אחד. אף אחד לא יודע פה נבואה וחזון, לכן אף אחד לא יכול לדעת מה קורה ומתי קורה. כל אחד ניזון משמועות, כמו שקוראים לזה, וחלק מהשמועות אפילו מבזות את התורה, שיש כאלה שאומרים, לא, זה היה לפני 2000 שנה. אז זה בכלל, זה כביכול כפירה בתורה לשמה. עצם הדבר הזה, להגיד אותו, כי כל התורה מלמדת שמראשית עד אחרית כולו בה, ואין דבר שקורה ולא אלוהים עושה, לא יעשה דבר אלוהינו אם לא גלה סודותיו לעבדיו הנביאים. זה הכל כתוב מילה במילה. הוא מסביר לנו מה כולם עושים, הוא מסביר לנו מי זה רועי הצאן, הוא מסביר לנו מי זה אלה, מי זה השבט הזה. אנחנו פה נשארנו מ-12 השבטים, הוא חילק אותנו עוד מזמן, 10 שבטים זזו ו2 נשארו. זה יהודה הקדושים, הם מעולם לא נטשו את בורא העולם, זה החרדים וכל החזקים האלה, ובית יוסף, שזה אפרים, ראש הבית, בנימין, זה הציונות הדתית, התחברו אליו, הם מאותו אגודה, וגם ציונים, ומנשה, זה כל אלה שמוקים כל הזמן בעיירות הפיתוח, בערי המסכנות, אלה שאין להם מה לאכול כל הזמן כי משעבדים אותם. זה הכל כתוב, הכל מפורש, הכל מוסבר. עכשיו הסבירו גם שם מוסבר שם מתי זה מתחיל ואיך זה יתחיל, וזה כתוב, זה מתחיל מיעקב אבינו, שהוא מדבר מה יהיה באחרית הימים, דרך בלעם הרשע, שהוא היה עוד סוג של נביא שהוא מדבר לגויים, מה יהיה באחרית הימים, וחוזר אלינו, ממשיך משה רבנו, שמסביר לנו שתבוא המגפה הגדולה הזאת, כמו שלא נודעה מעולם, שאבותינו שספרו לבניהם ולבני בניהם, אם בכלל שמעו על דבר כזה, ואף אחד לא שמע. אז לכן, משה רבנו גם מספר לנו, ולא רק שהוא מספר לנו, הוא גם מספר לנו מה לעשות בשביל שזה יפסק, שנמגר את זה ונחזור לעצמנו ולא עשינו. ואז יש לנו הסבר שמתחיל מבוא המגפה, שלב אחרי שלב אחרי שלב אחרי שלב אחרי שלב אחרי שלב אחרי שלב, מה קורה ומה יקרה. וכל הזמן הזה יש לנו תקופת זמן שיש איזה משיח שהוא צריך צריכים לאתר אותו, הוא צריך לאתר את האנשים, צריכים ליצור איתו קומוניקציה, ואז באותו סיטואציה יתברר שזה הוא, ואז באותו סיטואציה יתוודע לעולם ולעם שיש לנו משיח, ואז אנחנו נגלים, זה נקרא בטרם עת, בטרם זמנה. לא אחישנה, בזמנה אחישנה, לא, בטרם זמנה. שנולד לנו בן, נקרא לו למהר שלל, לא, נקרא לו מהר שלל חשבז, ולפני זה יש לנו את הפסוק של למהר שלל חשבז. למהר, לאסוף שלל, יאללה, צ'יק צ'ק, 1, 2, צ'יק צ'יק צ'יק, וככה הוא בטח כתוב, הוא הולך אל הגדולים, ומסבירים שם שכולם נטשו את התורה, ואבותיכם מתאים אתכם בכזביהם, ומוסבר שם הכל מוסבר, כמו מדע מדעי, ואין מי שיענה לו, ואז השם עבר 3.5 שנים מהקורונה, ואנחנו פה, כולנו פה חילונים, כולנו פה, חלק חוזרים בתשובה, אבל הרוב זה חילונים, ומה אנחנו עושים? כמו תרבות מצרים, ירדנו לדרך מצרים, אנחנו הולכים במדבר בארץ צייה, בארץ לא זרועה. זרים אוכלים מאדמתכם, הוא אומר, והוא צודק, תסתכלו מסביב, איך חיים פה הזרים שלא עובדים את אלוהים, ואנחנו היהודים בתוך איזה עיירות וצפיפות אוכלוסין, כאילו אנחנו באיזה מדינת עולם שלישי. וכל השדות, הוא כותב שכל השדות וכל הכרמים ושום דבר לא שלנו, הכל לקחו לנו. ועכשיו הוא מחזיר לנו את זה, זה משפט קשה, הוא עובר לשלב המשפט. עכשיו זה בזמן, ביתה אחישנה, כי כל תרבות בבל ויוון וקשדים פה הולכת עכשיו למשפט. יש את המסעות. לא מזמן ראינו את דמשק מתמוטטת שם, את מסע דמשק, איפה שהיה מרכז יהודי עולמי
שמה שעשו שם ליהודים ירחם עליהם, מה שעכשיו אלוהים עשה להם. איזה נקמת עבדה בשפוך. מה שקורה בירושלים, מה שקורה בארץ, מה שקורה בינינו, מה שקורה במחאות, הכל זה פוליטיקה, זה אקטואליה, הכל בתורה כמו מדע מדעי מדויק. כנראה בכל הדורות ככה זה היה, היו צריכים לקחת את הנביאים, כי אלוהים שלנו מסביר שבכל הדורות כולם נטשו את התורה הזאת, והם עברו לדברים אחרים. ויש פה בתורה הזאת של משה רבנו, שלנו, של היהודים, 340 נאומים של בורא עולם. באחרית הימים זה כבר 340, 330, רק באחרית הימים. דבר אדוני, שיח אדוני. כמה דברים חשובים, הכי חשובים בעולם, משם לומדים. יש מילון, יש את כל המילים ברצף, מקישים הקשה אחת במחשב, הכל לומדים. למה ללכת לשבור את הראש? למה לחפש בשדות זרים? למה הוא אמר? זה אמר, הוא דמיין, זה חושב ככה, זה אמר ככה לפני 100 שנה. תראו עכשיו, אקטואליה, אין ינק, הכל בפנים, בגלוי. לכן אם מי שרוצה להבין את המצב, שיפתח את הספר. הכל שם, מדע מדעי. בהצלחה לכם.